אני כאן על כביש החוף, צפונית אלינו חיפה, דרומית אלינו תל אביב, מאחוריי תחנת הכוח של חדרה ובהמשך ים תיכון. והיום אנחנו נבקר באתר שכולכם מכירים, אז בואו ניסע לקיסריה. קיסריה, עיר נמל בצפון מישור החוף. הורדוס קיבל אותה כמתנה מהקיסר ששלט אז בארץ. על שמו אגב נקראה העיר, קיסריה. הורדוס השקיע בעיר ובנה בה נמל גדול ומתקני שעשועים כמו אמפיתיאטרון, בתי מרחץ ומקדשים. לאחר מותו של הורדוס הפכה קיסריה למקום בו ישבו נציבי יהודה הרומים, סוג של עיר בירה. האוכלוסייה בעיר הייתה מעורבת, יהודים וגויים, ואורח החיים היה נוכרי לגמרי. היה הרבה מתח בין התושבים והמהומות בסביבה עודדו את תחילתו של המרד הגדול. כאן הוצאו להורג רבים, וביניהם אפילו רבי עקיבא. אבל עוד לפני המרד הגדול, כשקיסריה עדיין הייתה הבירה של האימפריה הרומית בארץ ישראל, קרה פה משהו הרבה יותר גדול והרבה יותר חשוב. ועל זה אנחנו יכולים לקרוא במעשה השליחים פרק י'. איש היה בקיסריה, קורנליוס שמו, שר 100 מן הגדוד הנקרא האיטלקי. חסיד היה וירא אלוהים, הוא וכל ביתו, וגומל חסדים רבים לעם, ומתפלל בכל עת. באחד הימים, סמוך לשעה 3 אחרי הצהריים, ראה מראה ברור. מלאך אלוהים בא אליו ואומר לו, קורנליוס. בתוך כל המתיחות שהייתה בעיר בין יהודים לגויים, מעניין שדווקא מפקד לא יהודי מהצבא הרומי, היה זה שגומל חסדים רבים לעם ומתפלל בכל עת. ומדהים איך שאלוהים שם את האנשים שלו בכל מקום. בהמשך, אלוהים מדריך את קורנליוס לקרוא לקיפה, שנמצא באותו זמן ביפו. הוא שולח אנשים שיקראו לו, וקיפה שבדיוק באותו זמן ראה חזון מיוחד, נהנה להזמנה. קורנליוס חיכה לו עם בני משפחה וחברים, ואירח אותו בבית שלו. ואם כבר הגענו לקיסריה, איך אפשר בלי איזה גלידה טובה מאחד הגלידריות פה? בואו נמשיך לקרוא מפסוק 33. כעת אנחנו כולנו נמצאים לפני האלוהים, לשמוע את כל מה שאדוני ציווה עליך. פתח קיפה בדברו ואמר, באמת רואה אני שאלוהים איננו נושא פנים, אלא בכל עם ועם מי שירא אותו ועושה צדק רצוי לפניו. קיפה הבין אולי בפעם הראשונה שהחזון שהוא ראה ביפו היה אחד הדברים החשובים והגדולים ביותר. הוא סיפר להם על ישוע ואמר להם שמי שחוזר בתשובה בשמו יקבל סליחת חטאים. אז צלחה רוח הקודש על כל השומעים ועל המשפחה של קורנליוס. אבל היהודים בכלל התפלאו שזה קורה בכלל לגויים, שהרי עד הבשורה הזאת, הטבילה ורוח הקודש הייתה ליהודים בלבד. לא סתם קיפה אומר, בכל עם ועם מי שירא אותו ועושה צדק רצוי לפניו. זה מה שאלוהים מחפש, את הלב של בני האדם. לא משנה איפה נולדו, לאיזה משפחה או עם, הוא האלוהים של כל העולם וכל האנושות. ומי שירא אותו רצוי לפניו. זאת הזדמנות טובה לשאול את עצמנו. איך אלוהים באמת רואה אותנו? רצויים לפניו? יראים אותו? ואיך האנשים שחיים סביבנו מתארים אותנו? בואו נשאף להיות כמו תיאורו של קורנליוס. איש צדיק וירא אלוהים אשר שם טוב לו בקרב כל העם היהודי. היום כל מפורסם שמחשיב את עצמו רוצה להגיע לכאן לקיסריה. אבל מה שקרה כאן אז יותר משמעותי וחשוב מכל הופעה שהייתה או שאי פעם תהיה. וכל זה קרה ממש פה. רק רגע. ערב טוב קיסריה!
ועכשיו לחידת הפרק. מתי קיסריה מוזכרת לראשונה בכתובים? כתבו לנו בתגובות. להתראות בפעם הבאה!